ושלום חברים שלי, והיום התחלנו עוד סרטון ואני לא מצאתי לא מזמן עם כל החברים שלי שזה אריאל, אח שלי, תואר אחותי וחבר שלי בן היער. מצאנו את הכפר המוזר הזה עם בית מוזר מאוד שמה. לפני שתתחיל ונחקור את הבית הזה, תרשמו לשלוש שלי, תנו לי רק תדעי כל פעמון ויאללה בואו נתחיל את הסרטון. כאילו, פשוט בואו נתחיל. בן היער, איפה אתה? אני רק רגע במה. נו, תפסיק ללכת. אני רוצה שנייה לבדוק משהו על הבית הזה. טוב, אני לא יודע. הנה, בניו, חזרת? מצאנו איזה בבית המוזר, איזה חדר סודי, אני נכנס אליו עכשיו. חכו לי! מצאנו איזה חדר סודי, בואו נצא שנייה, בואו נעלה חזרה לבית, תואר, בואו. נהיהו, בואו. אנחנו פה, בואו. צריך לעשות ספאון. הבעיה שאתה כל שנייה הולך, זה למה. לא עושים פה ספאון. בואו. נהיהו. אוקיי, רגע. טוב, אני נכנס לבית המוזר. או, יש כאן וילג'ר. אוי, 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 אוי. בנייר, מה קרה? שנייה, אני מסדר משהו. בהגדרות של המיינקראפט. נו, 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 זוז כבר, למען השם. קיצור, הגענו לבית המוזר הזה שם למעלה, ומצאנו שם וילג'ר עם ספר שכתוב עליו שימון. אתה רוצה לקרוא אותו? כן. בניהו, מה, מי גנב את כל המיטות? בניהו, הבית שמה. אני יודע, אבל מי גנב פה את כל המיטות? מה אתה באמת צריך אותם, בכל מקרה? לעשות ספאון. טוב, יש פה איזה וילג'ר, לא יודע מי זה, אני קורא את הספר, תקשיבו. שלום לך, לי קוראים שמעון הוילג'ר, מה הנדר? אני חייתי מאות שנים בנדר, עד שמצאתי שער שהוביל אותי לעולם. ולא הצלחתי לחזור כי השער פתאום נעלם. מאות שנים אני מנסה לחזור לעולם שלי, ואז פתאום מצאתי מקום מאוד מוזר בעיירות החשוכים. מצאתי וילג' כמעט כמו שהיה לי פעם בנדר כשנכנסתי, לאחד מהבתים ביחידים, שם הוא היה נטוש. אבל מצאתי תיבה סודית מתחת לשולחן, עם מפה סודית לוילג' רגיל בעולם הזה, שיכלו להביא לי את המפה. כשהגעתי לוילג' מצאתי וילג'ר אחד בין כל הכפר, שנראה שהיה שיכור, אבל בעצם הוא דיבר על אותו מפה שאני מחפש, אז שאלתי אותו כמה שאלות, והוא הוביל אותי לבית עם המפה הזאת. כשהגעתי היה פתאום לילה, והיה שם שתי תיבות בבית, וכשנכנסתי, משהו קרה. נפלתי לתוך בור שזרק אותי לכלא סודי ביותר, שלא הצלחתי לצאת ממנו. כשהייתי בכלא, מצאתי את המפה הסודית, וידעתי שלא אוכל לחזור הביתה. אז זרקתי את המפה לתוך רופר, שהכניס את המפה לתיבה, לכניסה ליד הבית. מי שלא תהיה ומי שימצא אותי, ימצא את המפה שלי ואת הסיפור שלי. מקווה שלפחות הצלחתי להשיע את המפה, אבל דבר אחד, בליבי אני עדיין נמצא, אף פעם לא יותר... שאצליח... קיצור שהוא לא יצליח לחזור הביתה. זהו. קיצור, אפשר שנייה את הספר לקרוא? כך. האיש כנראה שמעון, זה האיש הזה שקלו כאן בכלא הנוראי הזה שאפשר לפתוח. איפה? הספר פה למטה. פה! תרד למטה! פה! ולאיש הזה קוראים שמעון, והוא בעצם זרק לרופר איכשהו את הטבע... לתוך רופר את ה... מה זה? קיצור, הוא כאן כל השנים האלה והוא תוך בבית המוזר הזה. לא יודע כמה זמן הוא נמצא פה, כי לא כתוב. הוא אומר שהוא אף פעם לא יוותר. הוא אמר שהוא אף פעם לא יוותר עד שהוא יצליח לפרוץ את הכלא ולצאת לבית שלו, למרות שלא נראה לי יש לו באמת סיכוי. גם מצאנו את המפה הסודית שהוא מצא. בניהו, בוא איתי. בניהו, בוא, אתה רואה, יש כאן את זה על המפה שלו. אתה בטח מבין במפות, אז תעזור לנו עם זה. רואה, זה המפה על המקום של האוצר. איפה אנחנו? אנחנו פה בוויליג', תסתכל ואתה רואה את הסוף, אתה רואה כאן את ה-X על העץ הזה, כנראה זה המיקום. בניהו, בוא איתי, אתה רואה כאן שכאן X על העץ, תואר זוזי, אתה רואה את ה-X? כן.
אז מה המפה הראשונה? אתה הורס את כולם ואנחנו הולכים אחריך עד לשם. אז טוב אריאל, זוזו אחורה שלא תקבלו את המפות. ונראה לי יש עלי מספרים, כאילו שכאילו, איזה מפה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, משהו כזה. אני משדר אותם לפי הסדר. טוב, אז... אוקיי, בואו, זה המפה הראשונה. יאללה, בואו נזוז להפתקה של שמעון שאף פעם לא יצליח לעשות, אבל איכשהו השיג את המפה. נוסעים להפתקה של שמעון, לא אכפת, זה רק שמעון. זה כבר עברנו את המפה, עוברים את המפה הבאה. לא, ניקי הצטרפה. אה, מה אכפת לי. טוב. אנחנו בדרך הנכונה, בואו, אני למדתי לנבט מפות שהייתי בבית ספר. אפילו שאין פה בית ספר. לא באמת, תשבי את ספר במיינקראפט, אבל אוקיי. רגע, אני עוקב אחריך, אני פשוט לא בקצב כל כך כזה מהיר, כי אני תקוע פה. גם זה גמרתי. הנה המפה הבאה. עוברים בין מפה למפה. פשוט תמשיכו ישר, תרוצו ישר. בסוף נמצא משהו, רק לא בטוחים מה. אוי לא, אני שונא את הים. סתם לא, אין על הים, אני... תמשיכו לשחות פשוט ישר. מה לסחוד? רק יחלו, עוד שלושה זו, אוקיי. היי, מה מפה נוסעים? בני, אנחנו כבר נוגענו למקום השני, הבא? רגע, עדיין לא גמרנו את המפה. בואו נצא רק. נראה, אתה בכלל לא מאבד אותנו, אתה ממש מאחורינו. הבא בתור. יש כאן אי בצד. זה לשם? כן, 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 בואו. תחכי טיפה. אני מגיע. אנחנו עוד שם מגיעים לאי הזה פה, כנראה זה. מה, אתם לא יודעים לשחות? תשחה אריאל, פשוט עשה מהירות בתוך המים, תכנס לתוך המים, תשחה. קריפר זה פה? נהיה כאילו. יש לי בעיה קטנה, שנייה מסדר את זה. חכו לי דקה, אני מגיע רע. פשוט תתקדם כבר, נו אריאל. אני תחזור, אני מחור. אומייגאד. טוב, נו, אני בסופו של דבר שנגיע לזה. מה נגיד אתם קטנים? טוב, חזרתי לתוך המפה. מה נגיד אתם קטנים? בואו, תיכנס לתוך המפה. פשוט מתקדמים לאיפה שהמפה מובילה אותנו, כנראה. כן, פשוט תכניס את הראש. מפה, נו איפה זה מפה מטומטמת. אוקיי, בואו, התקדמנו למפה הבאה. מצאתי פירמידה, הנה היא. וואו. אז זה מה ששמעון לא מצא. רגע, עצור, ינון, אל תתקרב. זה ענקי. איפה אתם? חכו לי. איפה? אוקיי. זה מוביל עד לפה. נכון? אבל איפה העץ שהיה עליו סימון? לא יודע, כנראה הסימון היה פשוט הפירמידה הזאת, וכנראה עשו את זה סתם ככה, לסמן. ואז בנו את הפירמידה אחרי שעשו את הסימון והרסו את הסימן. כנראה זה משהו. אני לא רוצה אתכם. לא, אבל זה גם בסדר. אני אומר, נחכה לחברים שלנו. כניסה. טוב, תחזור אליהם שנייה. הם בצד שם הפנייה איפה שהים. אני לא בזה. פשוט תשגר אותם. תשתמש. הנה, שנייה, אני אשתמש בכוח האלים. או אלים, תשקרו אותם, לינון. סלש טיפי טו טו וויזרד. סלש טיפי. אריאל. טו וויזרד. אמרתי לך, האלים נתנו לך כוח. טוב, הגענו לפירמידה הענקית, אנחנו נכנסים אליה עכשיו. פירמידה. מה יש לה? חבר'ה, תיזהרו, יכולות להיות פה מלכודות. אתה יכול פשוט להרוס את האש. מה נכנס? אוי, חבר'ה, לא, תיזהרו! הוא נפל פנימה. דביל, הולך למות. ינון! מה? ינון, אנחנו מתים! תביא אותו, הם סתומים מדי. נשגר אותו חזרה, אבל תואר אחותי, היא עוד לא מתה, נראה לי. אלוהים, מתה גם. סלש טיפי. תואר.
וויזרד. קישור, אני פשוט משגר אותם מתי שהם ימותו, כי אני הרי, יש לי את זה, אח. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא. לא, אני לא אעבור את זה בחיים. טוב, זה בטח מלחמה. תרביצו לזומבים! גם נמצאת איתנו, לא יודע, פשוט הגיע בעצם. נשגר את אריאל אלינו כי הוא עוד פעם מת כי הוא גרוע. תאכל ואל תמות. אני השתגעתי באיזה ספון כאילו שעשיתי במקום שמצאתי לא מזמן. אני עובר את הפרקור הזה ואני משגר אתכם. עושה טיפי אבי וואנטו מי. תשגיר גם את אום. אומי גאו, שלא עברתי את זה. סלש טיפי. אינון! וואנטו וויזרד. אין, שגרתי את כולם, שתקעו. אוי לא, מה זה? לא, זה מבוך בלתי נראה! זה מבוך בלתי נראה, זה זבל. שונא מבוכים. מבוכים, מבוכים ועוד מבוכים. איפה הולכים? איך תואר הגיע? אה, אני ננעלתי. נו, אני אחרי כאן. טוב, הלכי בבקשה, נו, הלכי בבקשה. נו, איפה הכניסה פה? או, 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 אני מצליח משהו שנייה. לא. לא, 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 זה לא עובד לי. שנייה, הנה, אני הלך מכאן. הלך מכאן. לא, לא, חסום לי פה גם. וואי! אני הדפקתי, חשבתי שנייה, אני אצליח. איך אתם מגיעים? יואו! אוי, זה מבוך קשה. מה הכניסה פה? רגע, אני עובר סתם קטעים. אוקיי, מכאן. אוקיי, מכאן. מכאן. מפה. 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 עברתי את זה. ינון, אני שנייה בא. לא. פה, פה. עברתי. יש! אומייגד, ספיידרים. אריה, מה עושה? תעשה לנו ספיידרים! תורבץ להם! מרביץ לי! נאו, תחזור. למה יצאת? טוב, קיצור, אריה, אני ואתה ממשיכים ב... לא יאומן הזה. ממשיכים. אח! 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 פגע בי רעל! גבי רעל! אהו, אהו, נה, פשוט תפסיקי. טוב, אנחנו ממשיכים כאן. או, אריאל ואלה קיבלו איטיות. או, יש פה גם אש. אני מאחוריך. תרסו את כל הקאבווב! קיצור, תרסו את הקאבווב, נו. בוא נגמור עם זה. קאבווב פויה! עברנו. מה היה אמור להיות פה? אוקיי, טוב, אני עובר. לא יודע, הוא מאחורה, הוא נתקע, הוא יצא או משהו. בוא נעבור פשוט. די. שאין לעבור! לא! תעשו שיפט! שיפט כשאתם עוברים עם הבלוק, שיפט. כן, תעבור. אותו דבר הסולם, אבל יש כאן עוד פרקור של סולמות. לא!
לא! אני אמות על בטוח. אוכל! אכלתי, לא אסרון. /dp to ariel אני שונא את הפירמידה הזאת, מעצבנה! שניכם נוספים עכשיו, אני משגר את שניכם פשוט אליי. אתם תמותו מאש, אני יודע את המינים שאתם מותו מאש. טוב, תמשיכו אם אתם יכולים לקפוץ כאני. ינון? כן, בניהו, חזרת, סוף סוף. אתם חכים לי? זה קצת המשכנו בפירמידה, כי נתקעת הרבה זמן. אז חכו לי, סבבה? משגר עוד פעם את תואר אליי, כי היא מתה. לא, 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 תשגר. ותחכו לי. לא, אני גם לא משגר. אני באמצע, אני לא משגר. ינון, שגר אותי אליך. ארי, אתה לא מת. טוב, פשוט תמשיכי. אני אשגר את ארי אחרי שנסיים את זה. או! איפה אתה הפרקור הזה? אתה מנסה בכלל לעבור את המבוך? לא, אני תקוע שם, תשגר אותי עוד שנייה שאני אכנס. עושה טיפי אריאל טו קריפר. אני עדיין לא במשחק. למה יצאת? למה אתה יוצא בנאו? לא הבנתי מה יש לך. לא, יש לי איזה משהו. עוד אלה, עוד. אני לא יכול. נו, תשגר אותי, יאללה. תתקדמו פשוט. לא, במבוך הזה לבן. אני במבוך. תעשו את המבוך, אריאל ותור הודיך נצח אותו ושיגרתי אותם אליך. אני באמצע השטות של הסולמות על שיפט. עומד למות פה. לא יודעת כמה זמן שיש... אני רואה אתכם מצד שני של הקיר. וואי, זה נראה לי עושה סיבובים מהדבר הזה. מי גאד, מי גאד, מי גאד, אני מפחד הדבר הזה. הם לא יודעים מה קוראים אלינו. נו תעלה לי! אני עדיין נשרף בלבה, אני עומד לאכול, אני עוד שנייה עובר את כל הקטע הזה עם הסולמות. ואז אני משגר את כולכם אליי, כי אני נדפק פה מאחור. לא, אני מת! די! תפסיקי לבה, תפסיקי. תפסיקי, אני צריך לאכול עוד טיפה. צריך לאכול עוד טיפה, אבל אני מסיים עם העולם הזה. לא משנה, יצאתי מהמבוך, אני מגיע. לא צריך לשגר אותך באמת סם בעד מבוך, כאילו, זה בקטנה המבוך הזה. לא! אומי גאד. אני שנייה הבאה. נותן! לא לפתוח את זה! שלוש טיפי. אריאל. טו ויזרד. עברתי את זה. אך, אך. אך, סלש טיפי תואר טוויזר. עברנו, אנחנו בחדר. אבל יש שם הגענו לחדר של מלא תמונות. תרסו תמונות. או, יש פה עוד חדר, אין בו כלום. הנה, מצאתי שם, אתם לא רואים? יש פה עוד חדר. חדר האוצר! הוא נעול! לא! צריך מפתח. רגע, אני יוציא. יש כאן, יש כאן דלת. יש כאן את המפלטה שאומרת שהאוצר ירקו אותה! אני אשמין אותה! ניצחתי. ניצחתי את המפלצת, לא אתה תעבור.
נאו מאחור, לא יודע מה הוא עושה, הוא יצא המשחק, הסקת את המפתח, כן, התפקתי. אין פה מפתח? לא, לא מה קשור, היה אמור להיות מפתח פה! לקחת אותו כאילו. לא נראה לי שפה עוד משהו. טוב, אני פשוט הורס את הדלת כי לא נראה לי שמפתח. אני הורס את הדלת פשוט. נראה לי כל הדבר הזה פשוט לחסום אותנו, כאילו, אין באמת מפתח. תפסיק לעבור לידי! האוצר מאחורי הדלת המטומטמת הזאת, אז צריך להרוס את הדלת. אתה רואה שאני הורס את הדלת? לא יודע, אולי יש שם אוצרות בלי כל קשר לבלוקים. לא חייב השקרת הבלוקים עצמם, אני לא מעוניין בהם. תביא את הדיימונס. יש פה עוד מלא בלוקים, אני לא יכול לחצור אותם, זאת הבעיה שאכלתי אותה. תביא, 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 תביא. אוקיי, לקחתי קצת דברים. מה? אין קטע שאין לנו כלום בשביל לחצוב את זה! כי לא הבאתי נתנו מקושים בהפתקה הזאת, אז אכלנו אותה. מה? מה קטע? טוב, בוא נראה, יש משהו מתחת לקרפט. נראה, יש כאן משהו מתחת לקרפט. מה? רואה את זה. אני יורד. זוז. זוז. יש פה איזה משהו. בוא נעבור. בואו נראה מה יש כאן, או יש כאן עוד אחד, פותח אותו, ויש כאן בלוק, אני ארוס אותו. זוז, זוז בבקשה. בלוק של מה? יצאנו מהפירמידה! נה, אתה לא קולט כמה זמן! אה, קריפר! בואי! יצאנו מהפירמידה בלי אוצר. מה קטע? כאילו, יצאנו עם אוצר, אבל כאילו לא... לפחות הבנו מה המפה של שמעון הלך אליה. ובסוף יש יציאה כל הזמן הזאת לאוצר. וואו, זה דפוק. מקווה שנהנתם מהסרטון חבר'ה. כאן, אני ואריאל ניצחנו את הפירמידה, ניצחנו את האוצר. עולם, לא כאילו נתנו את האוצר השני כי שכחנו מקוש. טוב, יאללה ביי!